היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. לפני הכל, קודם כל, היי, אני יודעת שלא הייתי פה, אני חושבת אולי 3 שבועות, ותודה לכל מי ששאל. ברוך השם, אני בסדר, המשפחה שלי בסדר. אני פשוט הייתי חולה, בסדר? ואז היה פסח, ועכשיו אני פה, ואנחנו חוזרים לשגרה. שגרה זה רוטין, בסדר? סוג של שגרה. אז היום אנחנו מדברים על משהו מאוד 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 חמוד ומאוד מתוק. מה זה? זה סיפור אהבה, אבל לא סתם סיפור אהבה מאוד מיוחד. אז בישראל יש לנו ערוץ או אתר זה ובסייט, אתר אינטרנט שקוראים לו ynet. אולי אתם מכירים, זה אתר אינטרנט מיינסטרים, בסדר? עם חדשות וסיפורים. ובוויינט יש כל שבוע, יש מישהו או מישהי, הפימל, שכותבים על עצמם שהם מחפשים אהבה, אוקיי? אז איך זה עובד? כל שבוע יש את רווק, המילה רווק זה single person, בסדר? רווק השבוע, או לאישה רווקת השבוע, וממש עושים סיפור שלם עם תמונות ושואלים אותם, וזה כל פעם זה מישהי שקוראים לה סיוון קנטי אביטן, והיא מדברת איתם והיא שואלת אותם, תספרו לי מה אתם מחפשים. בקיצור, זה מאוד מאוד קשה לעשות כזה דבר, כי כל העולם, כולם רואים את התמונות וכולם יודעים שאת מחפשת אהבה, וגם אנשים מאוד מאוד לא נחמדים, אתם יודעים, בתגובות in the comment section, אוי, לפעמים אני ממש בשוק, אנשים כותבים דברים לא יפים, אז זה קשה, ועדיין אנשים עושים את זה, ואני, יש לי הרבה כבוד, הרבה רספקט לאנשים שכותבים, ומספרים את הסיפור שלהם, והם רוצים לחפש אהבה. אז לפני כמה שבועות היה סיפור כזה מתוק, אני אמרתי אני רוצה לספר לכם, ואנחנו נסתכל קצת בתמונות ובכתבה. אז לפני הרבה זמן היה מישהו שהוא כתב על עצמו, והוא, יש לו משהו מיוחד, הוא לא רואה. הוא עיוור, עיוור זה blind person, בסדר? הוא לא רואה, הוא עיוור. והוא אמר שהוא מחפש והוא סיפר. ואז לפני כמה שבועות, הנה אני רואה, אני מראה לכם, זה ב1.4, יש את הסיפור של אור, שקוראים לה אור כמו זה, אור, בסדר? זה ממש חמוד, כי זה מישהו הוא עיוור, שאור שהיא התאהבה, she fell in love, ברווק השבוע, אוקיי? וזה כל הסיפור של איך הם נפגשו. והיא אומרת, אני קראתי את הכתבה עליו בלופים, אוקיי? בלופ, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. אז אנחנו נקרא את הסיפור הממש ממש ממש חמוד הזה, אבל לפני אני רוצה להראות לכם, כמה זה חמוד, את התמונה, שזה אור וזה אביב מלכה, והיא אומרת פה ישר, right away, ישר, אני רציתי אותו לעצמי. אוקיי, אז היא קראה את הכתבה. מה היא קראה? בשנה 2022, אוקיי, היה פה בוויינט, ברווק השבוע, היה סיפור של אביב מלכה, בסדר? הוא בחור עיוור, בליינד, שהוא חי חיים מלאים, והוא לא נותן לבעיה הזאת להפריע לו. ואור היא הייתה רווקה בחיפה, חיפאית, ככה אנחנו אומרים, ובדיוק לה באותו זמן הייתה בעיה מאוד קשה בעיניים. והיא הסתכלה והיא קראה את זה והיא מיד התאהבה, she fell in love. ואז היא חשבה, כתבה לו הודעה, הדייט הראשון היה 3 שעות, ואחרי שבועיים הם כבר היו מאוהבים, אוקיי? אז זה ממש סיפור חמוד. אז בואו נספר קצת את הסיפור. אז ב-2022 היה הכתבה הזאת. קוראים לו אביב מלכה, בסדר? הוא הוא מדריך מחשבים, והוא גם טכנאי סאונד, בסדר? איפה? במקום שבאמת עושים ספרים בשביל עיוורים, אוקיי? אז אנשים מקליטים record ספרים בשביל עיוור.
ובכתבה, in the article, הוא סיפר שהוא עיוור, והוא אמר אבל שהוא ממש ממש עצמאי, he's independent, ממש עצמאי. הוא אמר הוא נפגש עם חברים, הוא יוצא לבלות, הוא עושה ספורט, עושה הכל. והוא אמר, אני מדבר עם כולם, אני רוצה שכולם ידעו, אבל אני רוצה שתדעו שכל החיים שלי, כל הדייטים, הוא כבר היה בן 36, בסדר? הוא אומר, אני רוצה שתדעו כל הדייטים שאני יצאתי, תמיד הם היו נשים שרואות, בסדר? לא נשים עוברות. אוקיי. אז הוא מספר על עצמו, ואור, הוא היה בן 35, אור הייתה בת 36. אור, היא קוראת את הכתבה, והיא אומרת, וואו, אני ממש ממש רוצה לפגוש את האדם הזה. ככה היא אומרת, אוקיי. אז היא מספרת לחברות שלה, והם כולם אמרו, מה את עושה? הוא עיוור, he's blind. זה לא טוב, זה לא כדאי לך. את כל היום תצטרכי, you will have to לטפל, to take care, בסדר? את תצטרכי לטפל בו. כל היום את בבית, את תצטרכי, you will have to, את תצטרכי לעשות את הכל. והיא אומרת, אבל אני קראתי, אני ראיתי שהם לא מבינים. וכל זה היה בזמן שגם לאור היה דרמה מאוד מאוד גדולה בחיים שלה עם הבריאות, the health, עם הבריאות שלה, ואולי הדרמה הזאת באמת היא קצת גרמה, היא גרמה שהיא תלך לפגוש את אביו, שעכשיו הוא האהבה של החיים שלה. מה היה הדרמה? אז היא אמרה שעד גיל 32 כל החיים שלה היו טובים, הייתה לה עבודה והיו לה חיים מסודרים, היא עבדה עם אנשים עם מוגבלויות, disabilities, היא עבדה עם אנשים עם מוגבלויות והיא עזרה להם בכל מיני סיטואציות והיה לה חיים טובים. ויום אחד פתאום היא קמה בבוקר והיא רואה האור חזק מדי. היא לא מבינה, היא הולכת לישון, יום אחר כך האור לא מספיק חזק, ולפעמים היא לא מצליחה לראות בכלל, ולפעמים היא ממש יושבת עם אנשים, והיא רואה רק את השיער, the hair, אולי את הראש, אבל היא לא יכולה לראות את העיניים, היא לא יכולה לראות את האף, והיא לא יכולה לראות את הפה. אז היא חשבה, אוקיי, לא יודעת, אולי קורה משהו, היא לא ממש חשבה. זה גם היה בזמן של הקורונה, אז היא חשבה, אולי זה בגלל שיש לה קורונה, אבל אז היא בדקה ואין לה קורונה, אז היא אמרה, אוקיי, טוב, אני אלך לרופאת משפחה, to the family doctor, לרופאת משפחה. והרופאת משפחה אומרת, את צריכה ללכת ממש ממש עכשיו לבית חולים, to the hospital, ממש עכשיו. בקיצור, היא הייתה בבית חולים 3 שבועות, אוקיי? 3 שבועות, והם מנסים להבין מה יש לה. ואז הם מסתכלים, ואז הם רואים שיש לה משהו שקוראים לו פפילדמה. והיא פשוט ביום אחד פתאום עין אחת לא עובדת, והיא קצת בשוק, אוקיי? פתאום היא לא כל כך רואה. אוקיי? אז יש בישראל מקום שקוראים לו זה בית חינוך עיוורים, אוקיי? זה עוזר לעיוורים. והם עוזרים להם, והם עזרו לה, והיא פגשה אנשים, והיא הייתה איתם, והיא נהייתה חברה של כל מיני אנשים, והיא הייתה בפייסבוק, היא גם הייתה מסתכלת מה הם כותבים. ויום אחד בית חינוך עיוורים כתבו, תראו את הסיפור של אביב מלכה בגלל שהוא עיוור. ואז היא הסתכלה והיא קוראת והיא בשוק. ממה היא בשוק? היא פשוט אומרת, איך זה יכול להיות? אני כל כך בהלם, וואו, עין שלי לא עובדת, וואו, אני כל כך בשוק, והוא לא רואה בכלל.
ויש לו דירה, והוא עובד, והוא מבלה, ויש לו חיים, ומה איתי? איך אני חוזרת למה שאני הייתי? פתאום היא רואה מישהו שיש לו כל כך הרבה ביטחון עצמי, שהוא היה באברסט, ולי יש בעיה בעין אחת, ואני לא יודעת מה לעשות עם החיים שלי. בקיצור, היא הייתה בשוק, היא הרגישה שהיא כל החיים שלה היו כל כך נורמליים, אוקיי? הכל טק, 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 ופתאום היא לא יודעת, אז היא הייתה, ממש חשבה, אוקיי, אני רוצה לדבר איתו, כי הוא מהמם, he's stunning, בסדר? והיא ממש ממש אהבה איך שהוא נראה, how he looks, והיא אמרה, וואו, אני רוצה לדבר. אז האישה שכותבת את זה, סיוון, היא שואלת אותה, מה, אבל הוא עיוור, זה לא היה מוזר? אז היא אמרה, לא, להפך, an inverse. אני הבנתי שאני יכולה ללמוד ממנו, כי הוא יודע איך להתנהג, איך להיות עיוור. אז היא כתבה, היא לחצה על הלינק לפייסבוק שלו, אבל הלינק לא עבד. אז היא חיפשה וחיפשה את השם ואת התמונה, ואז היא אמרה, אוקיי, אני כותבת אליו, אני כותבת לו, ואוקיי, אולי יש לו כבר חברה, מקסימום, worst case scenario, מקסימום הוא יכול לעזור לי, אולי מה אני יכולה לעשות. ואולי אין לו חברה, ואולי הוא רוצה לצאת איתי. אז היא כתבה ככה, היי אביב, סליחה על השעה, I'm sorry for the hour, סליחה על השעה, אני מקווה שאני לא מפריעה. אני מתביישת קצת לשאול, I'm a bit embarrassed to ask, אני מתביישת קצת לשאול, אבל זה עוד רלוונטי להכיר, to get to know you. בקיצור, הוא לא ענה. והיא הייתה כל כך בלחץ, היא אמרה שהלב שלה דפק, וזו פעם ראשונה בחיים שהיא כתבה לגבר. ואז היא סגרה את הטלפון, והיא לא רצה לראות כי הלב שלה כל כך דפק. ואז היא פתחה את הטלפון, ופתאום היא ראתה הודעה במסנג'ר, והיא אומרת, אני חזרתי להיות בת 16, אוקיי? והוא אמר, כן, זה מאוד רלוונטי, והוא ישמח להכיר, והייתה לה הרגשה מאוד מאוד טובה. ואז הם קצת כתבו, וביום אחר כך הם כבר קיבלו את הטלפון, מספר טלפון, ואחרי 5 ימים הם יצאו לדייט, אוקיי? אז זה מאוד מאוד חמוד. הם נפגשו באמצע הדרך בתל אביב, כי הוא הגיע מירושלים והיא הגיעה מחיפה, אז הם נפגשו בעזריאלי בתל אביב. והיא ראתה אותו והיא אמרה, וואו, הוא נראה בדיוק כמו בתמונות, אבל היא הרגישה חסרת ביטחון, a lack of confidence. היא הרגישה חסרת ביטחון, כי היא הייתה בדיאטה, והוא היה ממש רזה, והיא הייתה קצת שמנה, והיא הייתה, אוקיי, היא אומרת, הוא לא יכול לראות אותי, אבל אולי אם הוא ישים יד על הזרוע או על הכתף, הוא ירגיש שאני שמנה, וכבר, ככה היא אומרת, כבר היו בחורים שלא רצו להיות איתי בגלל שאני שמנה. איזה חמודים שהם, בואו תראו. זה הם, פה הם עושים, כתוב כאן אלופי מאסטר פיצה, וזה הם בחתונה, אני חושבת שהם. אוקיי, אז עכשיו היא שואלת אותו, אביב, מה אתה חשבת על אור כשאתם נפגשתם בפעם הראשונה? ואביב אומר, אני חשבתי שהיא מדהימה, she's amazing. ואני לקחתי את התמונות שלה, ואני הראיתי, I showed them, אני הראיתי אותה למישהו מהמשפחה שלי, והוא אמר, וואו, היא ממש ממש יפה, וגם אני יכול להרגיש שהיא ממש ממש יפה. ובדייט אני זוכר שאני ישבתי, ואני לקחתי את המקל, the sticks, ואני שמתי אותו בצד, ובהתחלה היה קצת קרח, היה קצת שקט, ואני לא ידעתי, ואז היא שברה את הקרח, she broke the ice, והיא אמרה, אוקיי,
אז אנחנו כאן בדייט, ואז שנינו הרגשנו בנוח ודיברנו. והוא אמר, אנחנו דיברנו ודיברנו ודיברנו ודיברנו, והיה כל כך מעניין, ולא יכולנו להפסיק לדבר. עד שהרכבת האחרונה לחיפה הייתה צריכה להגיע, הוא אומר, אם לא, אז אנחנו היינו נשארים עוד ועוד ועוד. ואחרי הדייט הראשון הוא אומר, אני רק רציתי להכיר אותה עוד, אני חשבתי שהיא מהממת ואני הייתי סקרן, curious, אני הייתי סקרן, וגם היום אנחנו עדיין סקרנים, we're still curious, ואנחנו לומדים להכיר עוד ועוד. כמה זה כל כך wholesome. הוא אומר, זה אף פעם לא נגמר, וזה היופי. אור אומרת, אנחנו היינו הרבה בטלפון, כל הזמן אנחנו היינו מדברים בטלפון, מדברים, אבל תמיד היה מה לדבר, אפילו כשאנחנו הלכנו לעוד דייט, אנחנו דיברנו. ומהר מאוד אנחנו הכרנו את החברים והמשפחה, ואז היא אומרת עוד פעם, החברות שלי, הם אמרו, אולי זה לא רעיון טוב, אבל אני לא הקשבתי, I didn't listen, אני לא הקשבתי, כי אני ידעתי שהוא טוב. ואולי היא אומרת, אולי אביב הוא יעזור לי, he will help me, והוא ילמד אותי. והיא אומרת, גם היום אנחנו עושים הכל ביחד בבית. ואז היא שואלת, סיוון, מתי הבנתם שזה זה? אוקיי? When did you guys understand that it's it? בסדר? מתי הבנתם שזה זה? ואז היא אומרת, מהר מאוד. זה אור אומרת. אחרי שבועיים כבר אנחנו הבנו שאנחנו ביחד. אני יצאתי, זה כזה חמוד, אני יצאתי לבית חינוך עברים, היה נופש, כמו like a camp או משהו כזה, or like a vacation, אז היא הלכה עם בית חינוך עברים. ואביו הוא עבד, אז הוא לא יכל לבוא, ואז כשהיא הייתה אחרי הנופש, היא חזרה, והיא החליטה, זה היה בירושלים, והיא לפני שהיא נסעה הביתה לחיפה, היה לה מאוד מאוד חשוב לראות אותו. אז היא החליטה, she decided, לרוץ to run, היא החליטה לרוץ למשרד ממש מהר, לשתי דקות, ואז לנסוע הביתה. אז תחשבו, היא באה מהטיול from the trip, מהנופש, from the vacation, היא הולכת, הם מביאים אותה לירושלים, היא רצה למשרד של אביב, והיא באה והיא אומרת, אביב, שומע? אני אוהבת אותך. ואז הוא היה בשוק, ואז היא אמרה, עוד פעם, אתה שומע? אני אוהבת אותך. ואז היא הלכה. היא הלכה ממש מהר, כי היה לה אוטובוס לחיפה. ואביב אומר, אני הייתי בשוק. לא היו לי מילים, אוקיי? לא היו לי מילים. אף אחת בעולם אף פעם לא אמרה כל כך מהר שהיא אוהבת אותי. הוא אומר, אני הרגשתי על גג העולם, the rooftop of the world, ככה אומרים בעברית, I'm walking in clouds, בסדר? אני הרגשתי על גג העולם, ואני הרגשתי שגם אני אוהב אותה, אבל לא היה לי זמן, כי היא כל כך מהר הלכה. אבל אחרי זה אנחנו ידענו שאנחנו ביחד, ואנחנו נסענו להורים שלי, we went to my parents, we traveled to my parents, ואבא שלי מיד הוא אמר, אוקיי, אני רואה שאתם תוך חצי שנה, אתה תציע לנישואים, כך אומרים בעברית, you will propose, אתה תציע נישואים, תוך חצי שנה, within a half a year you'll propose. ובאמת זה היה באמת אחרי שנה שהם הכירו, ביום של השנה הם התחתנו, והיום הם נשואים כבר 9 חודשים, והם, ככה אומר, היום אנחנו נשואים כבר 9 חודשים, ונהנים מכל רגע. מה מיוחד בזוגיות שלכם? What's special about your partnership, about your couplehood? איך אומרים זוגיות?
כן, משהו כזה. אז היא אומרת, קודם כל, אנחנו לא רואים את הבעיות, שזה ממש חמוד, we can't see the problems. היא אומרת, אנחנו לוקחים דברים בפרופורציה, אוקיי? Everything is in proportion. אפשר לריב, בסדר? אפשר לריב, you could fight, כולם תמיד רבים. אבל אנחנו יכולים לפתור. אפשר לפתור, to solve, אפשר לפתור הכל. אפשר לפתור הכל ולדבר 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 ולפתור כדי להבין. כי אנחנו יודעים שזה מאוד מאוד חשוב לנו. ואביו הוא אומר, זוגיות, this partnership, הזוגיות הזאת מאוד מיוחדת, כי אני אף פעם לא הרגשתי את מה שאני מרגיש לאור. ולהרגיש את הקשר והאהבה הזאת עם האישה שלי, עם אשתי, זה משהו שהוא יותר ממילים. והוא אומר, כשאני דיברתי אז עם רווק השבוע, כשאני סיפרתי את הסיפור שלי, אני לא חשבתי שאני אכיר את אשתי, that I will know my wife that way. ואני באמת ניסיתי speed dating ואפליקציות וכל מיני דברים, וסוף סוף זה קרה. והוא אומר, אנחנו שנינו מאמינים שאנחנו זוג משמיים, from the heavens made this match, בסדר? ושהייתה השגחה עליונה, זה כמו providence, בסדר? הוא אומר, כי הקשר שלנו כל כך עמוק, זה לא רק זיווג מהשמיים, זה זיווג מהשורש של הנשמה, the root of the soul, ואף אחד מאיתנו לא היה קשר כל כך אמיתי וכל כך חזק. והם התחתנו בעפולה, והיא אומרת, אני מרגישה, אני לא מאמינה שהם כל כך מתוקים, באמת, זה פשוט וואו. היא אומרת, אני מרגישה כאילו החתונה הייתה רק אתמול. זה היה כל כך יפה, והיו כל כך הרבה אנשים, וכל כך אהבו אותנו, וכשהיה את השיר שאני הלכתי לחופה, אני לא יכולתי לנשום, I couldn't breathe, אני הפסקתי לנשום. ואם ההורים שלי לא היו מחזיקים אותי, my parents wouldn't hold me, אני חושבת שהייתי הולכת לאיבוד, I would get lost. וכשהוא שם לי את ההינומה, the veil, על הראש, אני הייתי שם, ואני לא הייתי שם. אני הייתי בהיי, ככה היא אומרת. זה היה היום הכי מרגש בחיים שלי, וגם עכשיו אני מדברת על זה עם דמעות, with tears, ועם גרון חנוק, with a choked throat. והוא אומר שהיא אומרת שהם קראו מילים, ואביו בכה, וכולם בכו, ובגלל שהוא לא רואה, זה היה אפילו יותר ואפילו לשמח. והרב שחיתן, that married, הוא הרב של המשפחה של אביו, והוא תמיד אמר שהחלום שלו הוא לחתן את אביו. וכשאביו שבר את הכוס, כולם היו בשמיים ובעננים in the clouds. ואני חושבת שאני הייתי שם, אולי בגוף in my body, אני הייתי שם, אבל רוחנית, spiritually, אני לא יכולה אפילו להסביר איפה אני הייתי. ואז סיוון שואלת אותה, אוקיי, לך הייתה בעיה בעין, ואם לא הייתה הבעיה, if you didn't have that problem, את חושבת שהיית נפגשת עם אביו? אז היא אומרת, אנחנו מדברים על זה הרבה, ואני חושבת שבאמת יש הבדל, כי בגלל שהוא פגש הרבה נשים שהן רואות, אבל אני יכולה להבין אותו, ואני יכולה, זה קצת, מי שבא מעולם אחר הוא קצת לא מבין, זה קצת כמו שאנחנו מדברים שפה אחרת, ויש הרבה מאוד סטיגמות. היא אומרת שאנשים, הם חושבים, אנחנו לא יכולים לצאת עם מישהו שיש לו נכות, a disability, כי אולי אני אצטרך לטפל בו, maybe I'll have to take care of him. ואז היא אומרת, מאוד יכול להיות שגם אני, אם לא היה לי את הבעיה בעיניים, אני לא הייתי מדברת עם אביו, והייתי שנים מחפשת אהבה, וכנראה לא הייתי מוצאת אהבה.
ואז היא אומרת, אז כנראה שהייתי צריכה לקבל את הבעיה בעין שלי ואת לקות הראייה כדי למצוא את אביו ולהבין שזה הוא. ואני קיבלתי מתנה אחת כדי לקבל מתנה יותר גדולה. וואו, היא אומרת, המתנה זה שהיא לא רואה, ומתנה יותר גדולה זה אביו. היא אומרת, אני נכנסתי לעולם חדש, אני למדתי שפה שאני לא הכרתי, a new language, כדי להכיר את אביו וכדי לתת לו הזדמנות, to give him a chance. ואביו אומר, אני מציע, I suggest, אני מציע לרווקים ולרווקות, all the single people, לפתוח את העיניים ואת הראש ואת הלב ולצאת מהעולם של הסטיגמות. ותיקחו את הסטיגמות שלכם ותשימו אותם בחוץ כשאתם יוצאים לדייט ותיתנו הזדמנות, an opportunity אמיתית להכיר את האדם שמולכם, to know the person across you. ומי שיוצא מאזור הנוחות, from the comfort zone, מי שיוצא מאזור הנוחות, מי שיוצא מאזור הנוחות ומי שמעז, whoever is daring, הוא מי שמוצא זוגיות. זה כל כך חמוד. ובפעם הראשונה, אני חושבת בזמן שכל פעם, בפעם הראשונה בוויינט, כל האנשים בקומנט סקשן, בתגובות, כתבו דברים כל כך יפים. בהצלחה, אתם מהממים, וזה וזה, כי איך אפשר שלא? הם באמת כל כך מהממים. בהצלחה רבה לאור ולאביב המתוקים, ובהצלחה לכולם.